תודה רבה לפרופסור הראל על הרצאתו המרתקת. והמרצה השני שלנו, דוקטור יגאל ישראל מרשות העתיקות. אני מבקש את חלק מחברי הפאנל, אם הם רוצים לשבת למטה, כי יהיה שיקופיות. אז אתם מוזמנים. דוקטור יגאל משה ישראל הוא בן למשפחת באשר הידועה מיוצאי אורפה, מכהן כארכיאולוג במרחב הדרום ברשות העתיקות, חקלאי המגדל כיום ענבי עין במושב גבעת ישעיהו, בו הוא מתגורר יחד עם אשתו וילדיו. למין שחרורו מהצבא, בה שירת כלוחם בסיירת גולני, החל את לימודיו באוניברסיטה העברית ועוסק בארכיאולוגיה. במהלך עבודתו השתתף כמנהל חפירות וכמנהל שטח בעשרות חפירות שעיקרן במרחב הדרום. את מרביתן פרסם בפרסומי רשות העתיקות. מחקרו על קהילות דרום מזרח טורקיה חיבר עם חבר ילדותו יגאל בלג'רין ז"ל, החל בתשאול מידענים בקרב משפחתו וילידי הקהילות האחרות בכורדיסטן הטורקית, והמשכו באיסוף חומר מספרות נושאים ושדרים, ולבסוף ביצוע סקר בתי כנסיות בקהילות שנמחקו באזור. בבקשה, דוקטור יגאל ישראל, שירצה לנו על המחקר הארכיאולוגי האנתרופולוגי של קהילות דרום מזרח טורקיה. חזק וברוך. ערב טוב, צהריים אחר צהריים טובים. שתי הערות קטנות לפני שאני אפתח בהרצאה שלי. ראשית, הערב הזה בעצם, הכנס הזה הוא תולדה של המפגש שהיה לי עם הקהילה הזאת לפני כשנה, כאשר הוזמנתי לכנס של האורפלים בראשון לציון, וזה היה כל כך מקסים שאמרתי לציון ולמור, חייבים להביא את זה לאקדמיה. וככה התחלנו לגלגל את הנושא הזה, ואני שמח שהגענו אל הכנס הזה. העניין השני, פרופסור אורפלי, שמעון אמר שזה מפתיע שאין עוד יוצא אורפה שקוראים להם אורפלי. אז זה ברור, כי אורפלי יקראו רק למי שעזב את אורפה. והסיומת לי זה בטורקית, זה אורפלי בעצם. בטורקית הסיומת לי זה מאיפה באת. אז יש בוחרלי ואורפלי וכן על זה הדרך. אז הנה אמרנו, הסברנו גם את זה. ועכשיו נדבר על מישהו שלדעתי הקהילת יוצאי אורפה צריכה להחליט שהוא יכיר העדה ולהרים אותו, לרומם אותו על נס, מכיוון שבלעדי האיש שאני אדבר עליו עכשיו, חכם אהרון דיין, אהרון דוד דיין, בעצם קיימת הייתה סכנה שקהילת אורפה תתנתק לחלוטין מן היהדות ומן העם היהודי אפילו. ואני אדבר על הדברים האלה עכשיו. בעצם תחת השלטון העות'מאני, משך מאות בשנים, קהילת אורפה בין הפרט לחידקל היא קהילה נידחת. זאת קהילה בעצם מנותקת, אין לה כמעט קשר עם שום קהילה אחרת, אבל מפנה במעמד שלה מתחולל אחרי שנת 1840, כאשר הטורקים כובשים מחדש את אזור סוריה ודרום טורקיה מידיו של מוחמד עלי, שליט מצרים, וכאשר הם מחזירים לעצמם את השליטה גם באורפה, הם עושים דבר מעניין שמשפיע על העתיד של קהילת אורפה. הם מחברים את אזור אורפה אל תוך הפרובינציה של חלב. ובעצם ברגע שהם עושים את זה, הם מקרבים את הקהילה הקטנה הזאת אל קהילת חלב, שהיא קהילה מרכזית מאוד במזרח התיכון, ואז מתחילה תנועה של הגירה של ערבים מוסלמים, ערבים נוצרים וגם יהודים מחלב לכיוון אורפה. אבל קורה גם דבר הפוך, יהודים מאורפה מאגרים
לחלב. עכשיו צריך להבין, מאז שנות ה-60 של המאה ה-19, המסחר והתעשייה בחלב הם בתהליך של ירידה. ואחת הסיבות, אני לא אמנה, יש הרבה סיבות, אבל אחת הסיבות היא בעצם התפתחות המסחר והתעשייה גם בקהילות שמסביב לאורפה. אם פעם קהילות כמו אידליב, קיליז, אנטאב ואחרות היו רוכשות את כל המוצרים החשובים שלהם בחלב, עכשיו הן כבר מתחילות לייצר אותם בעצמם. תעשיית הסבון למשל, שפעם הייתה בחלב בלבד, עוברת גם אל הפריפריה. עניין של פרוות, טקסטיל ועוד כל מיני דברים. כך שאנחנו רואים גם במחצית השנייה של המאה ה-19 התפתחות כלכלית מואצת. מה קורה פה לרמקול הזה? יש איזה טכנאי או מה? לא, זה לא אני, שלא תחשבו שזה. יש התפתחות כלכלית מואצת, ואנחנו מוצאים פתאום שותפויות עסקיות בין יהודים מאורפה ליהודים מחלב, ואנחנו רואים שאנשים בעלי הון מחלב מגיעים לאורפה כדי להשקיע מבחינה כלכלית וכדי לפתח את התעשייה שם. בין המאגרים נמצא גם ענף של משפחה מאוד מיוחסת בחלב, וזוהי משפחת דיין. מי זו משפחת דיין? תראו, בכל קהילות ישראל יש משפחות מיוחסות, לא משנה אם הן עשירות או לא עשירות, אבל יש להן ייחוס. ומשפחת דיין הייתה, הייתי אומר, אולי המשפחה המיוחסת ביותר בקהילת חלב, והיא ייחסה את עצמה לדוד המלך. מאז ומעולם, אחד מבני הקהילה שימש כראש קהילת חלב. בהתחלה הם נקראו משפחת נשיא, אחר כך משפחת דיין. היו להם כיבודים רבים, הכנסות רבות, היה להם גם ייחוס וגם מעמד כלכלי גבוה. בעצם לא הייתה להם תלות בקהילה, הם היו עצמאים, כמעט שליטים יחידים. אחרי שמגיעים מגורשי ספרד לחלב, בעצם המנהיגים לבית משפחת דיין מאבדים קצת את המעמד שלהם, ובסופו של דבר הספרדים משתלטים על הקהילה, אבל קורה דבר מעניין. לא שוללים מבני משפחת דיין את המעמד שלהם המיוחד, ולא את הפריבילגיות המיוחדות, את הזכויות המיוחדות שהיו להם בקהילה, כי בעצם השורשיות של משפחת דיין, הייחוס שלה לדוד המלך, הופך להיות בעצם דבר שעליו מתגאים כל בני חלב. יש אצלנו משפחה שמגיעה עד דוד המלך. אבל יש עוד עניין, לא רק העבר, אלא גם תקווה לעתיד. התקווה שבאחרית הימים, בסופו של דבר, השמירה על מעמדה של המשפחה שבאה מדוד המלך, זאת תקווה שמתקשרת לגאולה, לחידוש העצמאות היהודית, ולכן שמרו על המעמד של משפחת דיין. אז אם ענף מן המשפחה הזאת מאגר עכשיו לאורפה, ברור שגם קהילת אורפה תרצה להשתבח במעמד המכובד הזה של משפחת דיין. ולכן כאשר מגיע חכם אהרון דוד דיין, יחד עם עוד שני אחים שלו, עם שלמה ועם דוד, הם מגיעים לאורפה בסביבות 1868, קהילת אורפה מעמידה אותו בראש הקהילה. ונבדוק עכשיו מה היו הסיבות בעצם מלבד זו שמניתי עכשיו. כי חכם אהרון דוד דיין לא היה תלמיד חכם בעל שיעור קומה. הוא היה תלמיד חכם. אבל לא באזור המה. בואו נגיד שבקהילה אחרת לא בטוח שהיו ממנים אותו לרב ראשי. אבל צר לי שאני אומר את זה, כן? זה היה אז. קהילת אורפה הוגדרה, אני מצטט, שבניה הם נבערים מאוד מדעת. ויש לכך הרבה סיבות שאני אדבר על זה. ולכן, ברגע שמגיע תלמיד חכם מסוים, אז אפשר להעמיד אותו כמנהיג הרוחני של הקהילה. עוד דבר, האיש הזה היה עשיר גדול. ולכן, הוא היה מוכן לשרת גם בלי לקבל שכר. אז אנחנו יודעים כמה עולה להחזיק רבנים ראשיים, ואם יש מישהו שמוכן לכהן מבלי לקבל שכר, אז ודאי שהקהילה שמחה שהוא יעמוד בראשה.
דרך אגב, זאת הפעם הראשונה שעמד רב ראשי בראש קהילת אורפה. עד אז מעולם אין תקדים לזה שלקהילה הזאת היה רב ראשי, מעולם לא כיהן בה רב או פוסק הלכה. בני משפחת דיין היו בעצם נשאיה של המודרניזציה לקהילת אורפה. המשפחה בנתה לעצמה בתי אבן מפוארים, ראתה אותם בשולחנות וכיסאות, אני מצטט, שולחנות וכיסאות למושב וכלי אכילה כמו כפות, סכינים ומזלגות, דברים אשר אינם נמצאים במקומות אחרים בארץ המזרח. היו הרי יושבים על הרצפה, על מחצלות, אוכלים בידיים. ועובר למשל ב-1875 נוסע בשם וולף שור, והוא כל כך מתפעל ממה שהוא מוצא באורפה, והוא כותב, סוף דבר, מנהגי היהודים פה הם אדומים עוד מעט למנהגי אירופה. לא אורפה, אירופה, אירופה באורפה. היוקרה של חכם אהרון דוד דיין מרקיעה שחקים כאשר פרס מחליטה למנות אותו כקונסול פרס באורפה. הוא גר באורפה 25 שנה ורק בשנת 1893 הוא חוזר לחלב, משם הוא יצא, וגם שם הוא ממשיך לכהן כקונסול פרס בחלב. הוא לא מספיק לכהן שם הרבה זמן כי הוא נפטר בי"ד בתשרי ערב סוכות 1893. בואו נדבר קצת על מצב הקהילה. אמרנו, קהילת אורפה הייתה שקועה בבערות. ממה זה נובע? אמרתי כבר, זאת קהילה מנותקת. זאת קהילה שאין לה כמעט קשרים עם מרכזי תורה קרובים או רחוקים. גם מערכת החינוך שהייתה באורפה הייתה מערכת כושלת, גם בגלל הסיבות האלה. לקראת המחצית השנייה של המאה ה-19, החינוך באורפה הוא מסורתי, דתי, במסגרות לימודיות נוקשות מאוד, חסרות כל סממן פדגוגי מודרני. השוט והעלה שימשו כאמצעי להשלטת סדר, ולעיתים גם כדי להכניס בתלמידים דעת. אני מצטט נוסע שעבר באורפה ואומר כך, המלמד יושב כפוף עם מקל חובלים בידו, הוא מכה בו את התלמידים על כל דבר קטן, מכות חדרי בטן. מזכיר לכם משהו. אם התלמיד ניגן דרך משל את האזלה גריש כמו זקף גדול, אז אחת היא דתו של המלמד לייסר את הילד במקלות על כפות רגליו. שימו לב, איך עושים את זה? וחסה הנקשר לטבח, את לטבח תובל, כן קושרים את רגלי הנער למות אחד, והמלמד מכה עליהם במקלו בלי חמלה עד כי שכחה חמתו. היום הוא היה מוצא את עצמו בכלא. הדגש הוא שם כמובן, הדגש הוא שם כמובן על שינון ולימוד על פה ולאו דווקא על הבנת הנקרא. לימודים כלליים ובכלל זה לימודי שפות ודאי שלא נלמדו. באופן שכזה התלמידים שגם בוגרי הכותב היו יוצאים בבערות יחסית. בתקופת כהונתו של חכם אהרון דוד דיין הסתמן סיכוי לכניסתן של חברות יהודיות אירופאיות לפעילות באזורי כורדיסטן ובכלל זה גם אורפה. נושאים יהודיים קראו לקיח אליאנס, חברת אליאנס, לבד שלוחה קהילות בלונדון ולחברת יישוב ארץ ישראל בנשיאות משה מונטיפיורי, הפנו את תשומת הלב של החברות האלה לקהילת אורפה ואמרו, יש אדם באורפה, חכם אהרון דיין, אתם יכולים ליצור איתו קשר, אבל למרבה הצער הסיכוי הזה לא התממש. בואו נראה מה הוא עשה באורפה, אותו חכם אהרון דוד דיין. כשהוא הגיע אל הקהילה הזאת הוא נדהם לראות, לגלות, שיהודי המקום התרחקו במקרים רבים מן ההלכה היהודית ולא הכירו אפילו הלכות פשוטות וברורות. לכן, ביום שבו הוא התמנה לראשות הקהילה, הוא התחיל לפעול לתיקון המצב. אמרתי לכם, הוא לא היה תלמיד חכם גדול. כך הוא מספר, כל שבוע הוא היה שולח באמצעות הדואר
שאלות בהלכה לחכמי חלב, ובראשם הרב חיים מרדכי לבטון, שכיהן אז כחכם בשי, והם היו משיבים לו בדואר את התשובות בהלכה, והוא היה מיישם אותם בקהילת אורפה. צריך לזכור עוד דבר, לא כל בני קהילת אורפה היו מוכנים לקבל את המרות של האיש החדש הזה שהגיע מחלב, וגם כאן הוא ניצל את העובדה שאמתם של חכמי חלב הייתה מוטלת על אנשי אורפה, וחכמי חלב היו שולחים כתבי חרם לכל מי שהתנגד לפסיקותיו של חכם אהרון דיין. תראו, גם השימוש בחרם בתקופה המודרנית הולך ופוחת ככל שהקהילה משכילה יותר. ועצם העובדה שעושים פה שימוש בחרם על אנשי אורפה באה להראות שהאמצעי הזה עדיין פעל באזור הזה של העולם. כשלא עזר גם החרם, אהרון דיין לא נרתע גם מלהפעיל את המשטרה העות'מאנית ואת הרשויות העות'מאניות כדי לכפות את פסיקותיו על אנשי הקהילה. במשך 25 השנים שהוא מכהן כראש הקהילה, הוא תיקן 13 תקנות שבהן הוא רואה את גולת הכותרת של המעשים שלו באורפה. וכשאתם תשמעו עכשיו מה התקנות, אתם לא תאמינו איזה דברים פשוטים הוא היה צריך לתקן. התקנות התייחסו לתחומים שונים בחייהם של בני המקום. עניינם של התקנות, חיזוק ההקפדה על איסורי תורה, יש בהם כדי להדגים עד כמה רחוקים היו בני אורפה מדברים בסיסיים ביותר ביהדות, ועד כמה היו צריכים חיזוק בתחומים פשוטים ביותר. לפעמים אפילו אהרון דוד דיין, שהוא כותב את התקנות, הוא אומר, תשמעו, זה באמת כל כך פשוט, בכל קהילה אחרת לא היו כותבים את זה, אבל כאן אני חייב לכתוב את הדברים האלה, כי אם אני לא אכתוב, יש סיכוי שאנשים לא יזכרו את התקנות ויחזרו לסורם. התקנות עוסקות בהלכות מאכלות אסורים, הלכות טבילת נידה ויולדת, לבישת טלית קטן, הלוואה בריבית, בניית סוכה, צורת בילוי השבת, משחקי קובייה וקלפים, אמירת קדיש, חילול יום טוב, הכשרת כלים לפסח והנהגות ליל הסדר, והתקנה האחרונה, אמירה לגוי לבצע מלאכה בשבת. אני אקריא לכם עכשיו כמה הלכות ואתן כמה הערות על ההלכות האלה. תקנה אחת, אני מצטט. היו איזה אנשים מאנשי העיר אורפה שכל ימיהם לא לבשו טלית קטן ועוברים חס ושלום על מצווה דאורייתא, והכרזנו ברבים שכל מי שאינו לובש טלית קטן אינו נמנע בעשרה עם הקהל ואינו נכנס לבית הכנסת, דהיינו לא מקבלים אותו למניין. עכשיו תראו כמה הוא היה מבין את הצרכים הכלכליים ואת בעיית העוני שהייתה באורפה. הוא אומר, ויש מהם שאין יכולת בידם לעשות, אין להם כסף לעשות טלית קטן. ועשינו להם, הוא מהכסף שלו, ועשינו להם מן הציבור, מהכסף של הציבור, ובזמן מועד תהילות לאל יתברך, היו כולם לובשים טלית קטן וקיבלו אותה מצווה מאהבה, אחרי שדרשתי להם על העובר על מצווה ציצית ושכר המקיימה, והיו אנשי אורפה מקיימים המצווה כתקנה לשם שמיים. ואני מבקש, שהוא אומר מהאל, שיזכני לזכות את הרבים, זכות הרבים תהיה תלויה בי. עניין של הלוואה בריבית. בעלי מסע ומתן שבהם היו לובים ומלווים לרעיהם ריבית דאורייתא. עכשיו תראו, אחרי שהדרכים לאורפה נהיו טובות, היו מגיעים גם שלוחי ארץ ישראל לקבל תרומות. עכשיו, איך היו נותנים את התרומות? במשך כל השנה היו גובים מאנשי הקהילה כסף, היו גבאי תרומות לארץ ישראל, שומרים את זה בקופה, וכשהיה מגיע השליח, היו נותנים לו את הכסף. אבל כסף שעומד ככה סתם, הערך שלו יורד. או לא עולה, ורוצים שיהיה הרבה כזה. מה היו עושים גבאי הצדקה לארץ ישראל? מלווים מקופת צדקה לארץ ישראל בריבית דריבית, כדי שיהיה כסף בקופה. כן? לא לגויים, ליהודים. הוא אומר, ויש מהם גבאי ארץ ישראל שגובים צדקה, גם הם מלווים הצדקה בריבית קצוצה, ולדעתם מצווה הם עושים. והאחרים היו חושבים שהם גובלים חסד זה את זה, ולא היו יודעים שכל כך איסורה חמור.
בקיצור, אחרי שהוא מסביר להם וכולי, אז מפסיקים את העניין הזה של הלוואה בריבית. רוב, תקנה נוספת. רוב בעלי בתים של העיר היא אור כסדים, אורפה, לא היו עושים סוכה כלל. רק 3 או 4 אנשים באורפה היו בונים סוכה. וביום ראשון של חג, יש מעט מן המעט שילכו לעשות קידוש בסוכה. ודרשתי להם ברבים שהיא מצוות עשה דאורייתא, וחייב כל אחד מישראל לעשות לו סוכה. ואם אמר איני עושה, מכין אותו עד שתצא נפשו. והעושה אותה לשמה שיכוון בישיבתה שציוונו הקדוש ברוך הוא לשב בסוכה, זכר ליציאת מצרים. ותהילות לאל יתברך, תפילתנו עשתה פירות, ומעתו היום והלאה, כל אחד ואחד מישראל עושה סוכה בביתו, ושמח בה הוא ואנשי ביתו, מקיים מאמר הכתוב, ושמחת בחגיך אתה וביתך. עכשיו, מה היו עושים עד שאורפה בשבת אחרי התפילה? ביום שבת קודש, פעם היו הולכים לאימקה. לא, אבל לפני זה. האשכנזים לא מבינים שזה בסדר ללכת לבית כנסת ואחר כך לאימקה. הרסו אותנו. ביום שבת קודש, אחר סעודת שחרית, היו כולם הולכים לשתות קאווה בשוק. ויש מהם ששוחקים בקובייה, או מתאספים בשוק לספר שיחה בטלה, ולפעמים האורפלים הלא יהודים עושים הקפה בשבילם. אז אסור להגיד לגוי בשבת לעשות לך קפה. אז הוא אומר, חוץ מהאבון הזה, יש פה גם שיחה בטלה בשבת, איסור מן התורה. אז את זה דרשתי להם ברבים, שבמקום ללכת לשוק ולשתות קפה ולשחק ששבש או דברים כאלה, שילכו ללמוד תורה או לשמוע דרוש של החכם, ואז מובטח להם שהם בני העולם הבא. ושבח לאל יתברך, ככה עושים כל שבת. הפסיקו את הששבש בשוק. נדבר רגע על חלב. איך התפתח מנהג הבקשות בחלב? אתם יודעים? מנהג הבקשות בחלב התפתח כי בחורף, הלילות ארוכים, אין טלוויזיה. מה היו עושים? יושבים שחקים ששבש, או קלפים, או שהיו יושבים לשיר שירי האהבה של הערבים. מה עשו חכמי חלב? אמרו, בוא ניקח את מה שאנשים אוהבים, את המנגינות, ונכתוב להם מילות קודש, וככה נגרום שהציבור ישיר שירי קדושה, ומזה ישתלשל אחר כך שירת הבקשות. זה הסיפור. אז הלילות ארוכים גם באורפה. אז תראו מה היו עושים שם. בימי החורף, רוב הלילות באורפה התוועדו יחד לשחק בקובייה ובקלפים. ומה, כולם מנצחים? כולם מנצחים? לא, יש גם מפסידים, שחקים על כסף. תראו לאיזה מצב הגיעו. ויש מהם שמוכרים כסותם, את הבגדים, וכסות אנשי ביתם ומפסידים אותם. פושטים רגל במשחקי קובייה. ויצא מהם כמה וכמה נזקים מלבד איסור תורה. ובאמת בזה העניין הרבה יגעתי עד שביטלתי אותו. ולפעמים על ידי הרכאות של גויים, משטרה ובתי משפט של הטורקים. כפיתי אותם וגזרתי בחרמות ונידויים וכוח תורה. בא להיזכר ובא להיפקד שחוק בקלפים. ומעתו היום והלאה שבח לאל יתברך, נשתכח זכרה מן העולם. עד כמה זה אמת אני לא יודע. אבל מה הוא עושה? ובכל שנה ושנה, בשבת זכור, בדרוש הפורים, כדי שלא תשכח ההסכמה, אני מזכיר אותה בדרוש, שהיא הסכמה לעולם, עניין שחוק הקלפים, וכולם מחזיקים לי טובה על העניין הזה. מה היו עושים בראש השנה ויום כיפור? קוראים ספר תהילים, או משניות, או כתר מלכות של רבי שלמה אבן גבירול, ואחר כך, שגומרים לקרוא, קוראים כל אחד קדיש בפני עצמו, עד שכמעט בשעה אחת קוראים 40 קדישים. לא היו מחכים שיגמרו כולם וקדיש אחד, אלא כל אחד, מתי שגמר היה אומר קדיש.
וכמה פעמים הכרזתי שכמו שאין מרבים בברכות, אין מרבים בקדישים, ולא שמעו. אפשר לספר בדיחה, יושב ראש. אין דבר. מקסימום אני אפסיק באמצע. בא אחד לבית כנסת, ראה שמרבים בקדישים. אז בסוף התפילה אמר להם, תסלחו לי, מחילה, אני אורח פה. תגידו, אבל אתם מרבים בקדישים, אתם לא יודעים שלא מרבים בקדישים. אמרו לו, כן, תראה לנו את זה בהלכה. פתח להם את הספר הזה, פתח להם את הספר הזה, הוכיח להם. אמרו לו, סיימת? אמר, כן. ריבי חנניה בן עקשיא אומר את זה לו. בליל שמיני, שמחת תורה. בליל שמיני עושים 7 הקפות לספר תורה. עכשיו רצו לעשות שמח. ורוב ההמון מדליקים נרות שעווה. בחג מדליקים את הנר. ומרקדים, והם בידם, הלפידים לפני ספר תורה, הולכים באבוקות לפני חתני התורה. ואסרתי אותם ומנעתי אותם על זה המנהג, מכל וכל, מפני חילול יום טוב. ותהילות לאל יתברך לא עשו עוד כדבר הזה. עוד מעט יהיה לנו אוכל של אורפה, נכון? בסוף. תראו מה היו עושים בליל הסדר. תראו מה היו עושים בליל... אני לא אגיד לכם מה איגל אמר מקודם על הקורסונים. מי שלא שמע בכל איגל אכל קורסונים. איגל זה אשכנזי, מה הוא זה? תשמעו, ליל הסדר. מנהג אנשי אורפה בליל פסח היה לכרוך מצה ומרור, וכל שאר הירקות, כל הירקות שהיה, עגבניות, מלפפונים, הכל היו, כורכים אותם ביחד. וביטלתי מנהגם שלא יכרחו אלא רק מצה ומרור לחוד, לפי שאם יכרחו עמהם שאר ירקות, אינם מקיימים המצווה כתקנה. וביטלו מנהגם. ועוד דבר, במקום לקרוא את ההגדה כמו שצריך, הוא אומר, ועוד שהיו עושים דברי הוללות וסיכלות בשעת ההגדה, ודרשתי להם ברבים שמצוות עשה דאורייתא לזכור יציאת מצרים וכל המרבה הרי זה משובח. ואפילו שהם דברים פשוטים הוצרכתי להעתיקם כדי שלא ישכחם המון העם ויחזרו למנהגם. תקנה אחרונה לפני שאני מסכם. לפעמים תשעה באב חל בשבת, ואז דוחים אותו ליום ראשון. אז בתי אוכלים סעודה מפסקת בשבת, נכון? לפני צאת השבת. אז תראו, באורפה ליהודים היו יחסים טובים מאוד עם השכנים הלא יהודים. וכל כך הלא יהודים רצו לעזור ליהודים, שלסעודה מפסקת היו מבשלים להם הגויים לחם עשוי בשמן בלול. היו מכינים להם הגויים לחם. עכשיו, לא מפריע לו שזה מאכלי נוכרים, מפריע לו שהם עושים את זה בשבת, כי אסור להגיד לגויים לעשות את זה בשבת, שהאפייה היא בשבילם, וכמעט הוא איסור דאורייתא, וכל דבר שאסור אתה לעשותו, אסור גם לגוי לעשות אותו. וגם את העניין הזה הוא אומר, הצלחתי לבטל. טוב, עכשיו אני אסכם. תראו, בעצם כפי שפתחתי, תקופת כהונתו של חכם אהרון דוד דיין, שחיברה את קהילת אורפה לקהילת חלב, בעצם הצילה את קהילת אורפה מאובדן רוחני. אתם רואים מה היה המצב, ממש על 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 סף אובדן רוחני. החיבור הביא הגירה, אמרתי לכם, מפה לפה. היו גם אחר כך קשרי נישואים, ורבים מאוד ממנהגי חלב אומצו על ידי יהודי אורפה. אבל תראו, מה שחשוב הוא שלא רק לחלב נקשרו יהודי אורפה, כי כפי שאמרתי, השתפרו דרכי התעבורה והמפגש התחוף עם שליחי ארץ ישראל, יצרו זיקה של יהודי אורפה לארץ ישראל. חלב בעצם בדרך כלל הפכה להיות עיר של מעבר, מעבר בדרך לארץ ישראל. אז למשל ב-1895, כאשר מתחילים מעשי הטבח בארמנים באורפה, אז הרבה מאוד מיהודי אורפה נוטשים אותה ומאגרים דרך חלב לארץ ישראל. למשל בדצמבר 1896 מגיעה קבוצה
של 40 בחורים אורפלים לירושלים, וזה עושה רעש גדול. פתאום רואים בחורים חסונים, מחפשים עבודה, לא רוצים לחיות מנדבות, ואנשי אליאנס פה מתגייסים, וחלק מהם נשלחים למקווה ישראל, ועוד לכל מיני מקומות. תקופת כהונתו של החכם לוי דיין באורפה, סייעה אמנם לשמר את זיקתה של הקהילה המקומית ליהדות, אבל למרבה הצער, או אולי לשמחה, לא גרמה בסופו של דבר לשיקומה של הקהילה במקום, וקהילת אורפה הלכה ודעכה. ראוי לזכור כי אחרי הכל אורפה נסמכה על קהילת חלב, וגם קהילת חלב הייתה על סיפה של המאה ה-20 בתהליך של שקיעה. חוסר השקט הפוליטי והביטחוני, ובכלל זה מעשה הטבח שביצעו העות'מאנים בארמנים, ואחר כך פרוץ מלחמת העולם הראשונה, לא יצרו אקלים נוח להתפתחותה של קהילת אורפה. אבל בעקבות הצלחת חכם אהרון דוד דיין ליצור את הזיקה המחודשת ליהדות, ובאמצעותה גם לארץ ישראל, נפתח פרק חדש בתולדות עדת האורפלים בירושלים ובראשון לציון, הרחק מאורפה מולדתם. תודה רבה לכם.